שלום, אני שירה רוט מפסגה חדרה. בדרך כלל אנחנו מכירים את מנטימטר ככלי להצגת מצגות אינטראקטיביות לשיתוף הקהל בשאלות או ענן מילים. במצגת הזאת אני אראה לכם איך ליצור מצגת אינטראקטיבית בבינה מלאכותית עם תוכן וגם שאלות אינטראקטיביות. אז בואו נתחיל. אז אני לוחצת כאן על Home ומגיעה לעמוד הבית, וכאן למעלה יש לי את האפשרות לעשות New Menti, זאת אומרת זה ליצור מצגת רגילה, אבל אני יכולה גם ליצור מצגת עם AI. אני לוחצת על הכפתור Start with AI, כאן אני מקלידה את התוכן שאני רוצה ליצור, ואני יכולה להקליד את זה גם בעברית. אז אני כותבת בעברית כדי שהוא ייצור לי את המצגת בעברית. בטיחות והגנה מפני השמש לתלמידים בכיתה ה'. אתם רואים, אפשר ליצור פה גם חידונים וכל מיני דברים אחרים. עכשיו הם מבקשים ממני לבחור את הצבעוניות של המצגת. אני אבחור בצהוב כי זה מתאים לשמש. אז הנה קיבלתי תשובה שהטיוטה הראשונה שלי מוכנה, ואני יכולה לערוך אותה כרגע. שימו לב שקיבלתי פה גם תוכן וגם תמונות, והכל ניתן לעריכה. בואו נראה את כל השקפים, מטרות המצגת. אוקיי, התוכן נראה לי טוב, התמונה מתאימה פחות, אבל אין בעיה לערוך את זה. כאן יש לי כבר חידון על הטקסט, או מקדים לטקסט, מה החשיבות של קרם ההגנה. החידון הזה, כאשר אני אקרין את המצגת, התלמידים יכולים להיכנס באמצעות הקוד הזה כאן שמוקרן, או באמצעות קישור שאני אשלח להם. אז עכשיו בואו נערוך את המצגת. בכל שקופית אני יכולה לערוך את התוכן. יש לנו פה את הכותרת, בטיחות בשמש והגנה מפני קרני UV. אז אולי שווה לנו לכתוב מפני קרני UV. אני אכתוב את הכותרת משנה בנושא הגנה מפני השמש. אז אתם רואים, ככה אני עורכת את התוכן של כל שקופית. אם יש איזשהם מילים שאני רוצה לסדר, כל שורה פה ניתנת לעריכה. זה לגבי הטקסטים. לגבי התמונות, אתם רואים שבסוף כל עמוד יש לי פה תמונה. למשל פה אני יכולה לשנות את התמונה. אני קודם כל מוחקת אותה, ואז אני לוחצת, ואני יכולה או להעלות תמונה שיש לי מהמחשב, או ללכת לספריות תמונות שיש להם. יש להם פה גם ספריית גיף וגם ספריית תמונות. אני יכולה נגיד לכתוב פה באנגלית, לחפש שמש, sun, ולהחליף את התמונה. והנה התמונה הזאת יותר מתאימה, וככה אני עוברת בין כל התמונות. אני יכולה גם לשנות את העיצוב הכללי, לשנות את כיוון הטקסט, את המיקום של הטקסט, וגם את גודל הטקסט. אני יכולה לשנות בכלל את עיצוב המצגת. תראו איזה יופי, לשנות ממש את העיצוב. אני אשאיר את זה כרגע ככה. אחרי שאני שלמה עם כל העיצוב והתוכן שערכתי אותו, אני יכולה לעשות share. למשתתפים שלי אני יכולה לשלוח קישור, או להגיד להם שיחפשו בגוגל מנטימטר באמצעות הקוד הזה, שהם יופיע להם על המסך. כדי להקרין את המצגת אני אלחץ על Present, וכדי לראות את התוצאות אני יכולה ללחוץ על Result ולהעתיק את הלינק, שככה אני אראה את המצגת בשלמותה, כולל התוצאות של המצביעים. אז מוזמנים לנסות לבנות מצגת עם AI ותוכן תמונות במנטימטר. בהצלחה.